ברשות כבוד משפחה חשובה, משפחה מיוחסת וקדושה, רבנים חשובים, תלמידי חכמים, גדולי ישראל וציבור קדוש, התכנסנו לכאן בסיבה מאוד מצערת, כואבת נורא, ואולי גם זו סיבה שגם חותמת גולל של שנה מורכבת ומורכבת מאוד. מורכבת שאולי הרבה שנים לא היה בעולם שנה כל כך מורכבת. מתי היה לנו שנה שהתחלנו אבינו מלכנו מתחילת שנה, עד אחרית שנה יום יום אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו. כל עיר במציאות שלה, אני כיליד ותושב נתיבות, זוכר 20 שנה, עכשיו אחורה משחזר לפני שעה עם גילוי יבוש, שעז, כן. אותו זה 20 שנה. חווינו הרבה מלחמות, אבל שבתים שלנו רעדו כמו בשנה הזאת, מי שמע. השגרה השתנתה לגמרי, לטובה ולברכה. ואחרון הכביד, הניסיון הכבד של הקורבנות הקשים, קשים מאוד, ששילמנו השנה. מראשית השנה ועד המעמד של הערב, שהוא כואב מאוד, אמת לידעתי כלום. העול של כלל ישראל תמיד הוא גדול, ובשנה הזאת יתר על מידה. וליום רביעי שקיבלתי הודעה מאותו רגע, לא הסחתי דעת מהמנוח הזה. בכל השיעורים, חסד השם השם עזר לנו היום. ואמיר לארץ להפיץ תורה מדי שבוע ב-120 מדינות, קצת יותר, ב-5 שפות, בכל המקומות. מיום רביעי שקיבלתי את השם שלו, לא הסחתי דעת, אפשר לעקוב אחרי זה. השגחה הפרטית חיבנה שגם ההספד שלו, בתוך הפרשה של מתוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. שהמהות שלו, במהות שהוא הניח אחריו, עליך יעקב, משכנותיך ישראל. בתי כנסיות ובתי מדרשות. ואיליהם למקדש מעט אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות. הטעם של בית מדרש חקוק בעצמות של הבית, במהות של הבית. מבין ריסי הדברים ניכר, זה החלב שינק, זה המים שהוא שתה. וזה הדבש שהוא זכה גם להותיר אחריו. הסיבור כבר היה כאן הרבה שעות, לא אלאה אותו בדברים. אבל צריך לדעת שלחיים יש שתי חלקים. יש חלק, והוא עיקר חלק, שאדם חי כאן בגופו. ויש חלק של החיים לאחריו. כל הרמחה בגלגל, תנועת הגלגול, גלגל של גלגול. היא תנועה ארוכה ומורכבת. כשאנחנו עומדים כאן, ליבנו שותה דם, בדמעות של אש, כואבות, כי אנחנו לא מבינים דבר. מה לנו ולהבין בגזרת מלך, מלך רם וניסה, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. מי יכול להבין? הכיר המתוק שאתמול השתובב בין כולם ופתאום. אבל אני רוצה לספר סיפור קטן. לפני כמה עשרות שנים, אולי 30 שנה, אני שמעתי את זה לפני 10-20 שנה, כמו 10 שנים, נראה לי כמו 30 שנה. היה רב קהילה מאוד מאוד יקר בארצות הברית, שהיה מאוד מאוד אהוב על הקהילה. העמיד קהילה לתפארת. העמיד קהילה משכמה במעלה. כולם משפחה אחת, אבל ממש משפחה. באהבה, בשמחה, בדבקות אמת. ממש, קימו דברי הארי, איך היו מצטערים אחד בצערו של השני ושמחים בשמחת השני. הרב היה אבא של הקהילה, אשתו אמא של הקהילה. הכל היה טוב, דעקה. הרב לא נפקד בילדים, וכל מאמץ שעשו ולא השתהיה מפה. בקהילה היה חסר מקווה. קהילה יהודית, עוד בארצות הברית, למקווה, איך אפשר?
כל מה שהם מנסים להקים מקווה לא יסתיים. מילטר יום אחד הרב הרבנית אמרו, נוציא תוכנית חיסכון, נוציא תוכניות בממשל להרחיב את הבית, נכפיל אותו בשתיים, וכל החלק האחורי זה יהיה למעשה מקווה. מי צריך לדעת מה יש שם? הוציאו היתרים, הוציאו מה שצריך. והנה פלא, ביום שהם התחילו לקדוח כל נוסעות ברחבת הבית, מתבשרים שהאישה התעברה באופן טבעי. 20 שנה ציפייה, כל מה שניסו לעזור, פתאום טבעי. חנכו את המקווה ולא היה סוף בקצת השמחה שלהם. אם חנוכת המקווה אותו לילה גמרו לחנוך את המקווה, צירי לידה והאישה יולדת. כל בני העיר רוקדים על הגנות, מהתלהבות, מהשמחה של לידת הבן. שנה וחצי חלפו לה, ילדים תפנוקים, וילד גדל וגדל וגדל. אמא שומרת עליו מכל משמר, ונהיו חמישי אחד. היא עסוקה בלבשל שבת, ושתי העיניים שלה לילד. מה יש יותר מההוצאה הגדול הזה? פתאום חובה שקט, שקט, מלחיץ, רצה אחרה, פלא, דלת של הבית פתוחה, תינוק זוכל, משנה וחצי רגיע לדלת, רגיע לידי. אחי מלחיץ, רק שלא, רץ למקווה מאחורה, והיא רצה והיא רואה שהמקווה פתוח, היא פתח אותו, איך ילד, איך תינוק זוכל הגיע לדלת של המקווה. היא רצה למקווה ורואה את הילד טבע בתוך המים. כמה שמחה הפכה לתוגה, כמה שרקדו על הגגות, עכשיו נהרות של דמעות, דמעות כמיים שפך למען תשמעים. הייתה הלוויה כואבת יותר מכואבת. באותו לילה, גם הרב, גם הרבנית, חולמים אותו חלום. והנה פלא. הוא רואה והיא רואה, ושתיהם רואים אותו דבר. בא לפניהם, אדם זקן, והדור מאוד מאוד מאוד, זקן לבן עד המותניים, והזדהה בפנים, שהוא אחד מגדולי רבותינו בעלי התוספות, לפני 800 שנים. ומאז שהוא נפטר, כל שנה, ביום ההזכרה שלו, ביום הפקודה שלו ביורצייט, מעלים אותו, עשרות, מאות ואלפי מעלות, בלי גבול של מעלות. אבל יש היכל שכבר 800 שנים הוא מנסה להיכנס, אמרו לו בהיכל הזה, לא יכול להיכנס, אלא רק מי שטבל לפני שקברו אותו. אבל מי יכול לטבול? אבל הוא פסק ככה, אבל כל הפוסקים פסקו ככה. אבל בשמיים לא מתווכחים. יש תשובה, פרסים איתה. וכבר 800 שנה שמע אותה תשובה. עד שהוא קיבל החלטה שהוא מוכן לחזור בכל מחיר, על מנת שיטבול לפני הקבורה שלו. ועכשיו הוא משלים התיקון שלו, ועכשיו בזכותם הוא נכנס לאותו היכל שהוא מחכה לו מעל 800 שנה, ופה הוא משלים חלק ענק של אלפי שנה, והוא מברך אותם. הם קמו חדשים, כאילו לא קרה כלום. מה אני מהחיה היא לומר את זה? אבל נשמות כמו של יקיר יעקב, אני יודעתי, חיכתה אלפי שנים להגיע לזכות, להיות עקדה למען כלל ישראל. אני יכול לומר להורים הקדושים והטהורים שיערך וימים, שהשם זיכה אותם, אמנם ניסיון כואב מניסו, אבל להיות שלוחי דרבנן של ההצלה של כל עם ישראל. מזבח כפרה כפשוטו לכל עם ישראל. לפני 9 שנים הייתה גזרה הרבה יותר קשה. באלפי פעמים, לפחות מה שאבא אמר לי, מפה לאוזן. ושהוא לקח עליו, הוא לקח. היה מי שיכל לקחת כנגד שליש מהעם. היום אין מי שיקח שליש מהעם. הקדושים האלו, הם לקחו יותר משליש מהעם. אבל הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. שיקול הוא קשה מאוד. אשר לא יראה לאף אחד. במידה מסוימת, זה סוג של נחות. האדם יקבע אם זה אחוז אחד, או חלילה הרבה אחוזים. אני פונה בבקשה ובתחינה לאבא ואמא היקרים והטהורים.
אמנם זכיתם להיות שליחים של כל עם ישראל במזבח כפרה. אמנם יקיר יעקב חיכה הנשמה שלה הרבה שנים חיכתה להגיע למדרגה להיות שלוחה דרבנן של כל כלל ישראל, להחיש את הגאולה ברחמים. אבל אתם אל תסכימו לאחוזי נכות. באותה מכה גם גנוזה הרפואה. הבעל שם טוב הקדוש כותב, סוד ויסוד, שמי שיפנים אותו יוכל לצלוח כל ניסיון וכל קושי. העולם בנוי על הכנעה, הבדלה, המתקה. דרך משל, שהגיע בזירה, כאב נורא. בימים הראשונים לא רואים אור, לא רואים שמיים. אי אפשר להבין למה לקום. כי באמת הקושי מנצח והקושי הוא איום ונורא. והשם ירפא לשבור הלב. עוברים כמה חודשים, על אף כל הקושי מתחילים לראות המון המון נקודות אור. כי באמת יש הרבה נקודות אור גם במשבר. תשמע, בזכות המשבר גם קרה ככה, וגם זה, וגם זה, וגם זה, וגם זה, וגם, וגם, וגם. עוברים עוד כמה חודשים, אדם מרגיש ומסיר תודה לקדוש ברוך הוא, שבזכות המשבר הזה נפטרו עשרות אלפי שערים חדשים. לא כל אחד זוכה להיות שליח להושיע עם. לא כל אחד זוכה להיות שליח להציל עם שלם. דוגמה לדבר, בואו נחזור לשבע באוקטובר. על אף הקשיים שהיה באותו שמחת תורה שאי אפשר לתפוס, לעלות על הדעת. אני מהבית שלי, במרפסת, גם בבית הכנסת, שתי זוויות, פורט חצי מרצועת עזה, פשוט זה שדה ראי הטבעי שלנו. זה הכיוון, זה האפיק. כל טיל שעולה לפני שכיפת ברזל קולטת, אנחנו רואים אותו, פשוט רואים מהחלום, הנה עולה טיל, אתה יודע שאחד, שתיים, שלוש, נשמע זה כאן. זה מה שאנחנו רואים מהבית. בשמחת תורה, עד בין 6:25 ל-7 בערב, מעל 5,000 טילים עלו. זה לא נתפס בכלל. זה לא נתפס. מי שיגיד לי שיש היגיון, מחילה זה הבין, אין היגיון לזה. אם אני מחשבן מה קרה ב-20 שנה האחרונות, לדעתי, ערכת עדיות, מעל 100,000 טילים נורו לעברנו. זה נקרא אפס פגיעות. קרו פגיעות, אבל כל מה שקרה זה אפסי לעד הניסים האינסופיים שקרו. חדירת מחבלים לאופקים. באותו בוקר. נכון, היה שם 50 קורבנות. 50 קורבנות זה טרגדיה נוראה. אבל אתם מבינים שהם נכנסו לעיר, צורך העניין ימינה ושמאלה. אם היו לוקחים באותו צומת, במקום ימינה, שמאלה, אתם מבינים? הם לוקחו ימינה, מכילה רחוב של כמה פנסיונרים ומבוגרים. אם הולכים שמאלה, כל הציבור הירא שמיים של אופקים שם. אולי 5,000 איש היו נעקדים. זה רק באופקים. אין סוף ניסים בתוך המכה. בצד שני, יש כאן קופה של עם שלם. הקדוש ברוך הוא לוקח את המובחרים שבאת. משה רבנו היה בטוח שהקדוש ברוך הוא אמר לו בקרובי קדם, שהוא ואהרון יצטרכו להפקיד את חייהם בחנוכת המשכן. פתאום רואה שזה שתי הבנים של אחיו. משמע מינה שהם גדולים מאיתנו. משה חשב שהוא ואהרון גדולה דור. מה שאמרו לו בקרובי קדש, ידע באביו, כלומר שהם יותר גדולים. השנה הזאת גילתה לנו על נשמות נדירות שאפשר שזה ההווי שלהם או לא. וזה עצמו נקודה של נחמה להורים, שזכו להחזיק נשמות כל כך נדירות, ועד ארוכות ימים ועד 120 ועד בכלל הם נשארים הורים. אבל מהר בו להתקיים אז ימלא שחוק פינו שלנו בינם. הדמעות עלו יהפכו לבדיחה גדולה. אחד מהדברים היפים שיקרו בביאת משיח, בבואו ברבותינו הקדושים, אדם נהרג במלחמה. אישי אישה מעוברת, היה בן 19, היה בן 20, בקושי. נולדו תאומים, עברו 40 שנה. התאומים בני 40, הוא נהרג בן 20.
יקום בתחייה בן כמה? בן 20. הילדים בני 40 הם רוצים לשמש אותו. יתמלא העולם צחוק וחינוך. מתוך כל המשבר הזה הצטרפו כל מי שהצטרף, כל אותם נפקדים בעוונות. שהם הלכו כולם להצטרף בחבורה אחת, להפעיל את הלחץ על אדוננו מלך המשיח, שיגאל אותנו איך שאנחנו כמו שאנחנו. המקום שלנו היום זה לראות את הטוב שבכל אחד וללמד רק זכות על כל אחד. אין מקום לראות שום צד של חובה, כי אין לנו דעת לדון ולא לשפוט. יש בלי סוף נקודות זכות על כל יהודי באשר הוא. וכל אחד במה שתורם למען כלל ישראל, אשריו וקדוש יאמר. והעיקר שכולנו שותפים איש אחד בלב אחד. אבל כבר אמרו בגמרא הקדושה, מיגר איתך עלייך יפול. זה קיים ביחס לחורבן ולבניין. כל מצטער ומתאבל על ירושלים זוכר ורואה בשמחתם. כולנו שותפים, כמו ההורים הקדושים והטהורים השם ישמרם. רבינה ואסתר. בוסלן. אנחנו שותפים איתם בצער, אבל באותה נשימה אנחנו מהר מאוד נהיה שותפים איתם בכל הבינה, בשמחה, בתודה, בשירים וריקודים, בתחייה שלהם ובהופעה שלהם במהרה בימינו. ובתוך עוד שעסוקים בתוך המחשבה הזאת כבר נשמע כל שופרו של משיח צדקנו. אני אחתום. אמר חסיד הקדוש רב לוי יצחק מברדיצ'ב, ריבונו של עולם, אתה ציווית אותנו לתקוע בשופר בראש השנה. ומאז רבותינו דנו ככה או ככה או ככה, מתקיעה אחת הגענו ל-101 תקיעות. ומאז בכל כלל ישראל 101 כפול כל הקהילות וכל המניינים, עוד מהקורונה הוכפלו מניינים בהרבה. זה מיליארדי תקיעות. אנחנו לא אומרים לך תתקע מיליארדי תקיעות. אבל תקע משופר גדול חרוטון תקיעה אחת. שעוד אנחנו בתוך הכינוס הקדוש הזה, וזה יום גדול גם בשביל המנוח, שזה יום חלוקת הרבנן. יום שמאתרים אותו באתרות הראויות לו. לבוא לגנזי המלך. לאון בגנזיה דמלכה, להיכנס במקומות באוצרות הנדירים של המלך. ומשם ימשיך טובה ברכה לאבבים היקרים. לאחים שלו, למשפחות היקרות, לסבים היקרים, לסבתות, למשפחות כולם בכלל, לציבור הקדוש, לקהל הקדוש, כל מי ששותף לזה, יחד עם שתי החברים הנוספים שנספו, ככה הביאו לי עכשיו בשיעור באשדוד פתקים שלושה, נכון? שלושה, נכון? כן, ככה כתבו לי בפתק, אפשר בשידור גם, הזכרתי את זה גם בהתחלה, גם בסוף. וכמו שאנחנו שותפים לצער שלהם, נהיה שותפים לשמחה שלנו. אבל אני רק רוצה לחדד נקודה. הצער הוא לא אצלם, הוא אצלנו. תזכרו אותו, הצער הוא לא אצלם, הוא אצלנו. עין במר בוכה אצלנו, שהם חסרו מאיתנו. אבל הלב שמח במקום שלהם, כי הם ודאי שמחים. עוד פעם. עין במר בוכה עלינו, על מצבנו שלנו. אנחנו החיים עד 120 שנה, אבל הלב שמח במקומם שלהם, כי הם ודאי שמחים. את המעבר שלהם הם כבר עברו, את הקורבן שלהם הם הקריבו, במדרגות שלהם לא יגמרו גם עוד 1,000 שנים. הם ודאי שמחים. אלא שאנחנו מבקשים מהם, מהמותרות של המותרות, מהשיריים של השיריים של השמחה שלהם, שישפחו קצת גם עלינו. וישפחו גם על ההורים היקרים, לנחם ולרפא לשמור הלב, ומתוך הצער הזה תפך לצוהר, לשמחה גדולה, לברכה גדולה, לישועה גדולה, ובא לציון גואל גאולה ברחמים, אמן כי ירצה. השם עמכם גיבורי חיל, נשמע ונתבשר בשורות טובות, אמן כי ירצה. ששון ושמחה ישיבו, ונעשה יגון מה אנחנו.